מרפאת דוקטור אבי בבייב היא מרפאת מומחים, ויש לנו את כל המומחים בכל תחומי רפואת השיניים. למעשה יש לנו פה 10 רופאים מומחים, כל אחד מהם רופא בכיר בתחומו, רובם מהדסה, חלקם מבתי חולים אחרים, ויש לנו מומחיות בכל תחומי רפואת השיניים. זאת אומרת, אין תחום ברפואת שיניים שאדם יכול להזדקק לו, ואנחנו לא מסוגלים לתת לו את ההתמחות בצורה הגבוהה ביותר. יש לנו מומחית לטיפולי שורש, מומחה לחניכיים, שני מומחים לכירורגיה פה ולסת, מומחה לאורתודונטיה, מומחה לילדים, מומחה לסדציה והרדמה כללית. בשנים האחרונות מאוד התמקצענו, צוות המומחים גדל והשתפר, הכנסנו ציוד חדיש ביותר, אנחנו היום עובדים עם הציוד הכי חדיש שקיים בתחום. יש לנו מיקרוסקופ שמאפשר לראות פרטי פרטים, יש לנו ציוד לייזר מאוד משוכלל שמאפשר להתמודד עם זיהומים ובעיות שקודם לכן לא יכולנו להתמודד איתם, ואנחנו צופים לפחות ופחות עקירות של שיניים, יותר שמירה על השיניים, ולמעשה אנחנו כבר מיישמים את זה, ואנשים שמטופלים במרפאה הרבה שנים מצליחים להגיע לגיל מאוד מאוד מבוגר עם כל השיניים שלהם בפה. אנחנו במרפאה מאמינים בלב שלם שאין כמו השיניים הטבעיות, ולכן אנחנו עושים כל מאמץ לשמר את השיניים הטבעיות, אבל רק בתנאי שאנחנו משוכנעים שהם יחזיקו לאורך שנים רבות מאוד. אנחנו לא נשקיע מאמצים כספיים ואו טיפוליים בשיניים שנראה לנו שיחזיקו לטווח קצר. ההימצאות של כל המומחים ברפואת שיניים, כמו שהזכרתי קודם, מאפשרת לנו להציל שיניים שרופאים אחרים למעשה לא מסוגלים להציל אותן. מדובר על שיניים שיש להם טיפולי שורש מורכבים או בעיות חניכיים מורכבות, ואנחנו באמצעות עבודה משותפת של צוות שהוא מאוד מיומן בעבודה ביחד, מסוגלים להציל את השיניים האלה ולתת להם חיים לעשרות שנים נוספות. יש לנו מספר מנהלות שירות שדואגות לתת לכל מטופל ומטופל שירות אישי בהתאם ליכולותיו ולצרכים שלו. צוות מזכירות שנותן את שירות הקבלה, דואג לזמן את האנשים לתורים בהתאם לצורך. אנחנו מאוד מקפידים להזמין אנשים לביקורות, ולכן אנחנו מתקשרים גם לזמן את האנשים לביקורת על מנת לשמר את הטיפולים שלנו. כמובן שיש צוות סייעות מיומן, מאוד מקצועיות, מאוד קשובות למטופלים, ויש לנו גם 4 שינניות נהדרות. אם אתם מחפשים בית דנטלי ואומר מקום שירכז עבורכם את כל טיפולי השיניים לכם ולכל המשפחה בכל תחום שצריך, וכשאני אומר בית אני מתכוון לחמימות של בית, להרגשה נעימה ונינוחה, לטיפול שמיועד לכם באופן אישי ולא טיפול שהוא נלקח סתם כך מתוך הספר, אנחנו הכתובת בשבילכם. תקבלו פה את היחס הטוב ביותר, המון אהבה, טיפול איכותי ביותר, ללא כאבים, ואני מבטיח לכם שתתאהבו בנו.